רפיח לא מחכה לנו סינואר ולא חטופים, וזה גם לא מהלך ההכרעה והניצחון, בטח לא הניצחון המוחלט. היתרון של רפיח זה אם נישאר שם. אם נישאר לאורך הגבול, לאורך פילדלפי, ונחפור ונישאר ולא נעזוב את זה, לצד פעולה במחנות המרכז, מעין כיתור, ועוד כניסה נוספת לצפון הרצועה, כי יש שם עבודה, זה יתחיל להיות כמו הניצחון. אם זה רפיח, כניסה ויציאה, זה יהיה יותר גרוע מהמצב שאנחנו נמצאים עכשיו, כי אז אנחנו נהיה באותה סיטואציה, ישאלו מה המהלך הבא. ומההבנה שלך, אני לא יודע, יכול להיות שזה, אני לא יודע מה התכנונים, אני לא יושב על הדפאות. אז נכון, אין לנו פה את התכנונים, אבל אנחנו כן צריכים לשים בפרופורציה, כי יש הרבה צופים שחושבים, הנה המהלך של הניצחון המכריע, והם יכולים להתבדות עוד 6-8 שבועות, אבל אם נשאר שם כמו עצם בגרון למצרים, ונחפור ונהרוס להם את מנהרות ההברכה, יש פה איזו התחלה. עכשיו תראה, לא נלחמנו כמה חודשים. זה מעין, כמו שאומרים הילדים, מחדש. אז יכול להיות שעכשיו זה הזמן ללכת לשלושה מאמצים, רפיח ולהישאר, מחנות המרכז וצפון הרצועה, ואני מאמין שבאמצעות מהלכים כאלה אפשר להשיג עסקה הרבה יותר טובה.